דיוויד דיוויד. לפני כחודש ארז רועי שרון את הצ'ימי דן בפעם המי יודע כמה, ויצא לשירות מילואים. זה היה שירות המילואים האחרון שלו, ביחידת החי"ר, הפעם האחרונה שבה הוא לובש את מדי הזית. אז הוא לקח איתו כמובן את המצלמה, ובמשך 30 ימים תיעד רגע אחר רגע את עצמו ואת החברים שלו, מנסה להבין מה מביא אותם פעם אחר פעם לעזוב את האישה, לעזוב את הילדים והעבודה ולחזור להיות חיילים. כמה פעמים רציתם להיות זבוב על הקיר בשירות המילואים? המסע הכי ישראלי שיש, התיעוד המיוחד, בכתבה של רועי שרון. 7, 4, 2, 1. כזה אתה תוכל עוד הרבה שנים פה בשטח. רק נדמה לך שאתה הולך לבית. נדמה לך. אתה מתרגש שאני פה פעם אחרונה, אל מליח. תתקל את הקלמנטינה, כאלו תתקלף עוד הרבה מעלים. הטבח מוכר את הביצים שהותרו בלילה. הוא מגיש בעדינות על כל ביצה. אתה באהבה בוחר את הביצים הטובות והשמחות ביותר שהותרו. הטבח מאוד אוהב את התרנגולות שלו. מי יודעת לאן הבא נוסע? למילואים. זה אותי. כן. מה זה מילואים? מילואים זה מקום שעובדים בו. כן, לא? שומרים על המדינה. נכון. את אוהבת שאבא הולך למילואים? לא. למה? כי זה לא כיף לסדר את הבעיה שלך. אתם תתנהגו יפה? כן. תעזרו לאמא? כן. ותתגעגעו... תקבל הפתעה גדולה. נכון, ותתגעגעו לאבא? כן. וואו. אולי זה 100 פעם כבר עשיתי את הנסיעה הזו. מהבית, למילואים, בשומרון, בצפון, בדרום. כבר 20 שנה אני שואל את עצמי את השאלה הזאת, למה אנחנו באים למילואים? ועכשיו זה מילואים אחרונים, ואני מניח שיהיה לי הרבה זמן לחשוב על זה. אולי עד הסוף אני גם מגיע, אולי בסוף אני אמצא את התשובה. התשובה שלי כמובן. 11 בבוקר, אין חנייה. בסיס באף לחיש, כן? לא אמצע תל אביב. גלדה! פגעת משהו? אין פה. ירידי למטה אני. אתה רואה מה זה פה? זה 1, 2, 3, זה רק 1. קוטל, פגעת משהו, קוטל? לא, לא פגעתי. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. חסר לי 2. רציתי להגיד לך שהמקבץ שלך היה בקרשים. היה מעולה. מה זה מפוזר? כל המטרה אחורים. אני עליתי על המטרה שלך, כל המטרה אחורים. לא, אבל הוא גם התפשר, הוא התפשר. הוא באמצע הגב, אמר אין לי כוח יותר. מי הם האנשים האלה שמשאירים את האישה ואת הילדים בבית, עוזבים את העבודה ואת הלימודים, ומתייצבים בכל שנה להתחמם ליד המדורה, לרוץ מתחת לאלונקה, לשמור על הגבולות גם כשקר וגשם, לראות אש חיה על מטרות מקרטון, לעשות קפה ועוד קפה, ולהתרגש מקלמנטינה מוצלחת או ממים חמים במקלחת. נדענו שם בגשם כל הכל, שברים לשמור את ביושי. בחורף האחרון לקחתי איתי מצלמה קטנה כדי לתעד את החוויה הכי ישראלית שיש, ובמשך 3 שבועות של אימון ופעילות מבצעית, ביקשתי לתעד את הפעם האחרונה שלי במדי צבא ולענות על שאלה אחת. למה אנחנו ממשיכים לבוא לפה? זה הכיף. אנחנו שומרים, אנחנו מגינים... אנחנו מגינים על המולדת. אנחנו יודעים שצריכים... אנחנו באים בשביל הכיף. גם בשביל הכיף, וגם בשביל שצריכים לעשות את העבודה. למה אתה בא למילואים? באמת שאלה טובה. חינוך, ערכים, אידיאולוגיה. למה אתה בא למילואים? שאלה טובה, קוראים לי.
בעלי מילואים כי לחברה אהבה היא חקלאים, מאבטחים, עורכי דין, אנשי עסקים, מהנדסים, מורים, מתכנתים. בני 22 עד 70. פסיפס רחב שמרכיב פלוגה אחת בחטיבת המילואים של הצנחנים. שלושה ימי אימונים כדי להיזכר איך עושה חייל קרבי. הלוחם הקשוח שמדלג מעל הקיר שמאתגר כל חייל קרבי הוא יוסי אלמליח, המגיסט הכי מפורסם בחטיבה, שחקן כדורגל חובב בן 52 מבית שמש, שבניגוד אליי עדיין לא רואה את הפרישה באופק. נראה לי שנחתום עוד כמה שנים. אנחנו נחתום עוד כמה שנים, הכל יהיה בסדר. ברגע שנראה שהפלוגה מתחילה להיות לא מאוזנת מבחינת הגילאים, אנחנו נתחיל לחשוב על פרישה. איך עוזר להתפקד? ביי, עוזר להתפקד. ביי. מה שומעים אתם, מה? כמה זמן? שלום? שש. ליאור קטרי, בן 44, מגיע לפלוגה ממושב אוהד שבעוטף עזה. אוהד, ותגיד לנועם שאני לוקח לו את הפקל קפה שלו, של החוג תיירות. ראש הוועדה החקלאית של חבל אשכול, אב לשלושה ילדים, בשבועות הקרובים, ינסה לשכנע אותי שכולנו פה כדי להישאר. קטרי, לדעתך אנחנו במילואים אחרונים? אתה לא במילואים ערבים, תצפיות, בגשם, בקור, ביום, בלילה, שבועיים וחצי באזור שקט יחסי. קנדה 44, אני במקור. חוץ, אתה מזהה משהו על הכביש? לא, אנחנו תכף סורקים פה את הכל. מה מנת היום? מה? מנת היום. מנת היום, החזירו עטרה ליושנה, עזביו מפאי. בוא תציג לנו את התפריט שהכנת לנו. שלום. וצריך לופש פסטה. קלוי. פסטה טבעי. פסטה טבעי עם רסק עגבניות. בחיים עצמם, עומרי בערי מרכיב תפריטים בקליניקה שלו, וגם בחדר האוכל של הגדוד, הוא ממשיך לספור קלוריות. בערי, אתה מאשר פה את הקלוריות? אני... כמה קלוריות זה מנת פסטה כזאת? מנוע מלדבר. כמה קלוריות כזאת? 250. 250 קלוריות? חצי שעה בהולמס פלייס שרפת את זה. זה רזה. זה מטובל בטעם. עכשיו היה...
זהו. זה ארוחה מומלצת? מומלצת, מאוזנת. יש פה פחמימות עם פחמימות ושמן. אז כמה... מי הקמה פה? מי הקמה? מי הקמה אתה פה? אז כמה ימי מילואים כבר יש לך? לא עשינו מעשייה. 2400 בערך, 2600 ימי מילואים. עד מתי? עד מתי? בינתיים לא אין לי תאריך שחרור, אני לא יודע מתי. עוד אין לי פזם מספיק לשחרור. אין מספיק ברזל בישראל לעשות לך מגן. את הסיפור של יוסף חגואל, החייל הכי ותיק בגדוד, גם אתם מכירים. אני מרגיש צורך שאני יכול לתרום ולוחמת. יש לי מחויבות איכשהו לחופש. הזקן הזה תורם יותר מהצעירים. רגע, רגע, רגע. תסביר את המשפט האחרון. הסיפור שלי מתחיל בשנת 67, במלחמת ששת הימים. חובש טיפל בי, נהרג. גם בשבילו, גם בשבילו. איך קראו לחובש? שלמה ריבשטיין. שהוא נהרג עליי, קיבל צל"ש. השיר, הבנת על החובש, קשור לסיפור שלו. אזכור אותך תמיד, נשמע אז הפצוע, רק לא ניפול מלמל הזהב חובש. עליך, אתה פצוע מהבלד על החובש. אני הפצוע מהבלד על החובש, וזה לפני איזה שש שנים קיבלנו את האישור מדן הנבור, השיר עליי, ואני יכול מתי אתה מתכוון לבוא למילואים? שאלת המיליון דולר. ואם אני לא אעשה את זה, או אנחנו לא נעשה את זה, אף אחד לא יעשה. יש לך הפסקה מהחיים קצת, תקבל ברייק. זה אומר שיש משהו מדבק בבריחה מהמשפחה, מהעבודה, מהציוויליזציה. לטבע ירוק. תרתי משמע. רותם? מעניינים, מאמי? איפה אתה, הבית? טוב, מאמי, אני צריך לנתק עכשיו לדבר איתך. יאללה, מוטי, אז להתראות בינתיים. 8-8, כלומר 8 שעות סיור, 8 מנוחה ושוב סיור וכן הלאה. השעות בלתי נגמרות, הרבה זמן אבוד שמתמלא בסיפורים, שאלות קיומיות, שיחות סרק. אלמליח, רוצה קפה? ועוד קפה. בעצם, ברגע שאתה מפסיק לעשות מילואים, כאילו אתה מודה, הזדקנת. ומזה אתה פוחד, תטרי. וגם אני. אתה פוחד להודות שאנחנו מזדקנים. כל אתה במילואים, אתה יושב פה עם חבר'ה בני 23. מייעץ להם אם לטוס למזרח או לעשות פסיכומטרי. שומע את הסיפורים שלהם על החברות של המועדונים. אתה רץ בזימון, צועק, שש. טוב, אתה מסתכל על עצמך, אתה אומר, בן אדם בן 40, יש לי 3 ילדים בבית, מה אני צועק, שש? וואי, ככה הצטרפתי בקובו? כן. איך אפשר לעשות כזה מונולוג עם קובו, יא מפגר? אני לא רציתי לעבוד לך, סלאם. ומצד השני סלפית. איפה התחנה? שוטרים פלסטינים. המבנה? צאת כאן, המבנה פה למטה. וואי, ורואים פה את תל אביב, אה? כן. יפה פה, לא? אירופה. בית. למה אתה בא למילואים? אהבת המולדת. גם יש לי מים אבא שלי, מה אני אגיד? חבר'ה, אהבה היא.
יצא לי לחשוב על זה עדיין. באמת שלא. זאת המדינה שלנו, זאת המדינה שאתה תוריד לילדים שלך, ותשמור עליה, אין מה לעשות. ברי, רק תזכיר בן כמה אתה? 32. ומה השם המשפחה שלך? ברי. בשם פרטי? עמרי? מוטי. מוטי? אתה ידעת את זה? ברור. תקור מלמליה. מליח, משהו פרטי שלו, מי יודע? יוסי. לא. קטרי, משהו משפחה, משהו פרטי שלו. יעלה לי, אני מכיר את כולם. יעלה לי. רגע. למה? דווידסון, מי יודע שם פרטי? רואי. רואי, דווידסון. קופר. לא? עדי. זה קטע דפוק, זה קוראים לו עדי. עדי. לא יושב לעדי בחיים. בחיים. לא הייתי מדמיין עדי. מונסטר, מי יודע? וואלה לא יודע. אל תגיד, אתה יודע. וואלה לא יודע. אף אחד לא יודע. אם היינו נותנים לך 20 שמות, זה היה השם האחרון. אלעד. אלעד? אלעד, מונסטר. נעים מאוד, אלעד. אתה יכול להיות 50 שנה במילואים, אתה לא יודע איך קוראים לבן אדם. קופר, למה אתה בא למילואים? תודה לחיילים שלי בעיקר. אחר כך, בהמשך, בגלל המשפחה, בגלל מה שזה אומר, ביטחון המדינה. יש פה חיילים שאני מכיר אותם 15-18 שנה. זאת הסיבה המרכזית. אנחנו עומדים פה בצומת המסריח הזה. היי. חבר יפה. לאן כל זה הולך? אתה יודע, יש גיל לכל תעלול. לא. הכל בסדר, רואי. הכל בסדר. אתה יודע למה אנחנו פה, ואני יודע למה אנחנו פה. תשאר בכיוון הזה. עזוב את ה... אחלה צומת כולנו פה. אני אוהב את הצומת שלנו. צריך לעבוד במקום אחר כבר. טוב, בפעם הבאה. זאת אומרת, עוד שנייה אנחנו הולכים לחגואל להזדקות. אתה מסתכל לו בעיניים, לחגואל. אתה אומר לו, חגואל זהו, אני כבר זקן, זה היה פעם אחרונה. אני תורם לעצמי, יכול לעזור.
זה עוזר, אז יופי. אז אתה באמת מרגיש את זה עכשיו. אתה רואה מה שאני יכול. לא מסתכל על אלה שלא תורמים, אני מסתכל על אלה שכן תורמים. בוא נסתכל על אלו, למה מסתכל על החצי כוס מלאה, לא על הרקע? מילואים אחרונים, מה נרשום? לא לרשום. לא לרשום. סימן שאלה. אתה יודע מה, בואו תרשום איזושהי הקדשה. הקדשה אישית, חגואל, בחייאת. אין לי הקדשה אישית. נו, חגואל. לא, נו, אתה לא עוזב אותנו, אתה פה. אתה לא עוזב אותנו, אמר אז הפצוע. וגם אני כבר לא בטוח שזו הפעם האחרונה, או רק זו שלפניה. תקופה, אני עד היום, אני זוכרת את אבא שלי יוצא וחוזר למילואים, עד היום. זה כיף. את רואה גם שאין נהנים, לא שמעת פה את הכיתורים. תלוי, אתה יודע. בקטנה. עוד שהורידו אותם בעריכה. בוא נלך.